את להקליט, כי אני... אני חושבת שכדאי שתקליטי גם את. בסדר? תקליטי גם את. אני אה, חושבת שכדאי. אוקיי. אוקיי, לא מצליחה כרגע לראות איפה, כי יש לי משהו עם המסך, הוא בסדר. קצת נשבר אתמול. בסדר. אוקיי, טוב, אז אני משתפת. מיכל, אני כן. מקליטה בשבילך. אוי, תודה. את לא יכולה, מעניין. זה אוקיי. רק הוסט יכול. הוא רושם לי, this meeting is being recorded. נכון, כי אני נכון, הקלטתי. כי אוקיי. מעיין. אוקיי, אז כולם רואים את המצגת? כן, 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 יופי, ושומעים אותי טוב, זה מה שחשוב? כן, כן, כן. תודה. נהדר. אז קודם כל באמת תודה, תודה, תודה על הזכות שאתם נותנים לי להציג בפניכם. אז בעצם ההרצאה היום תדבר על נושא של שילוב לבריאות של איזון גוף ונפש, ובעצם כולנו המטרת על שלנו, הרי אנחנו רוצים להיות בריאים ושמחים, נכון? אין יותר מדי, ובעצם אנחנו יכולים לראות איך אנחנו יכולים מתוך עצמנו להיכנס לחוסן הזה ולשליטה הזאת, שייתן לנו בעצם את הבריאות, ואנחנו נראה עכשיו בהרצאה איך עושים את זה. אז הרקע שלי כולל לימודי אורתופדיה רגשית, למדתי אורתופדיה רגשית שכל כאב גופני בגוף יש לו שורש רגשי שיצר אותו, למדתי גם תודעה, איך התת מודע שלנו והמחשבות שלנו בעצם יוצרים את המציאות שלנו, ואיך אפשר לשנות את המציאות על ידי שינוי אמונות מתת המודע, ולמדתי אצל דוקטור גיל יוסף שחר, רפואה תזונתית, ודוקטור גיל יוסף שחר בעצם במקביל ללימודי רפואה קונבנציונלית רגילה, חקר את כל עולם התזונה, את כל נושא התזונה דרך הנהגות הרמב"ם, שהוא נתמך במחקרים מדעיים, כדי להוכיח בעצם את הדברים. ובעצם הרמב"ם אומר שהגוף שלנו הוא רופא, בגוף שלנו יש את כל מה שהוא צריך כדי לרפא את עצמו, הוא מופלא, הוא חכם, והוא יכול לעשות את זה אם ניתן לו את התנאים המתאימים, וצריכים להתקיים לפחות 5 תנאים כדי שזה יקרה. זה לישון נכון, זה לנשום נכון, זה פעילות גופנית מגוונת, הרגלי אכילה ותזונה בריאים, ודפוסי החשיבה שלנו שזה חשיבה חיובית. ואנחנו נעבור עכשיו על כל אלמנט, נסביר אותו, אוקיי? כדי שתבינו, נראה איזה כלים יש כדי ליישם אותו, ואיך אנחנו בעצם מתחילים דרך השילוב של כל 5 האלמנטים האלה, להתחבר יותר לגוף שלנו, ולהגיע לאיזון ולשליטה שאנחנו רוצים כדי לחיות חיים בריאים ושמחים. אז נתחיל עם נשימה. מה זה נשימה נכונה? עכשיו בכל סוף כל פרק אני אוכל לתת גם כן דקה לשאלות אם אתם רוצים, או שנעשה את זה בסוף, אני אזרום איתכם ונראה איך זה מתקדם. אז נשימה נכונה זה נשימה שרעפתית. קחו עכשיו ככה כולכם יחד איתי, נשימה עמוקה עמוקה לבטן, ממש תרגישו את הבטן מתנפחת, וקחו ממש נשימה מכל הלב ושחררו אותה ככה לאט, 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 קחו כמה נשימות כאלה, בעצם אנחנו ככה רואים ושמים לב שאנחנו לא ממש נושמים נשימות עמוקות, אנחנו בנשימות מאוד מאוד רדודות במהלך היום. ולמה זה חשוב? למה בעצם הנשימה השרעפתית שלנו חשובה? בגוף שלנו יש 2 מערכות עצביות, אוקיי? עצביות אוטונומיות שעובדות לבד. לכל איבר בגוף מגיעים 2 חוטי עצבים כאלה, שהם בעצם מפעילים את האיבר הזה. זו המערכת הסימפתטית והמערכת הפרסימפתטית. המערכת הסימפתטית בגוף שלנו אחראית על כל מצבי הלחץ והדחק, הסטרס, אוקיי? Fight, flight, freeze mode. והמערכת הפרסימפתטית היא אחראית בעצם על כל תהליכי הריפוי. אז כשהגוף נמצא במערכת סימפתטית, הוא נמצא במצב של סטרס, של סוג של מלחמה. הוא יודע שהוא צריך לכווץ את כל התאים, את כל המערכות, להפריש סוכר, אדרנלין, קורטיזול. הוא עכשיו נמצא במצב שהוא צריך להיות מוכן לכל דבר. ובמערכת הפרסימפתטית שלנו, אנחנו נמצאים במצב של רוגע, של שלווה, הגוף יודע שהכל בסדר, הוא יכול להתפנות, לבצע את התהליכים של הריפוי שהוא יודע לעשות. הוא מפרק, אם זה לפרק חלבונים פגומים, ניקוי רעלים, ועוד המון תהליכים חשובים שהוא מרפא את עצמו, ריפוי של דלקות, חידוש שרירית המעיים, המון המון תהליכים חשובים ובריאים. ואיך בעצם עוזרת לנו הנשימה השרעפתית? אז 8 דקות של נשימה שרעפתית יביאו את הגוף לשהות ב4 שעות של מצב פרסימפתטי, וזה מצב שהוא טוב לנו, אנחנו רוצים לשהות במצב הפרסימפתטי הרי.
ואנחנו יכולים לעשות את זה על ידי הנשימות האלה. ונשימות יכולות לבוא בכל מיני צורות, יש כל מיני סוגים של נשימות שאפשר לתרגל לבד, יש המון אגב ביוטיוב שאפשר לראות, ואנחנו רוצים לראות איך אנחנו במהלך היום מתרגלים את זה בצורה ספונטנית ואוטומטית. אני נוסעת לעבודה, אני יכולה לתרגל נשימות שרפתיות, אני מחכה בתור, אני בישיבה, לעשות נשימות שרפתיות, זה יביא את הגוף שלנו אוטומטית לשהות במצב שהוא מצב פרסימפטי. ויש כמובן יתרונות נוספים לנשימות שרפתיות, הן מפחיתות לחץ דם, הן מורידות סוכר, בגלל זה אחרי הארוחה נכון לעשות נשימות שרפתיות, זה משפר יכולות קוגניטיביות, עוזר לכאבי ראש ועוד ועוד ועוד, אז תנשמו כמה שיותר. והנשימה שלנו היא מחברת אותנו לנשמה, זה משפט שלמדתי ממעיין, הנשימה מחברת לנשמה, אתם נכנסים לנשימות עמוקות, אתם נכנסים לסנטר שלכם, לשליטה שלכם. כמובן, זה לא אומר שאתם לא מתעצבנים, אתם מתעצבנים, זה בסדר להתעצבן גם, אבל אתם תדעו לחזור לסנטר שלכם הרבה יותר מהר. אז זה לגבי נשימה. נעבור לשינה. אז הרמב"ם אומר שבעצם שינה איכותית היא בין 7 ל-8 שעות בלילה, אבל זה כמובן משתנה מאדם לאדם. ולמה חשובה השינה? בשינה בעצם הגוף מבצע את כל מערכות ההתחדשות שלו, את כל הריפוי דלקות, פירוק חלבונים פגומים, תיקון DNA פגום, ניקוי רעלים, חידוש כל מערכת העיכול שלנו, המון דברים חשובים מתבצעים בזמן השינה, אנחנו רוצים בזמן השינה לתת לגוף להיות עסוק אך ורק בפעולות של ההתחדשות והניקוי האלה שלו, לכן גם מומלץ לא לאכול 3-4 שעות לפני שהולכים לישון. חוסר שינה גם יכול להשפיע על שני הורמונים, שהם בעצם הורמונים מבסטי רעב בגוף, זה הורמון הגרלין והורמון הלפטין. כשאנחנו חווים חוסר שינה, אז הגוף בעצם מחפש פיצוי לעונג שחסר לו, כי שינה זה עונג, הוא צריך אותה. ובעצם על ידי זה הוא מעלה את הורמון הגרלין, והורמון הגרלין זה הורמון של רעב, ובהכרח זה יגרום לנו להיות רעבים יותר. אז אם אנחנו נחווה חוסר שינה, זה יגרום להורמון הגרלין לעלות, אנחנו נהיה רעבים יותר, כדי לפצות על העונג שהחסרנו. והורמון הלפטין זה הורמון סובה, שהוא בעצם אחראי על אסטרטגיית משקל הגוף לטווח ארוך יותר, ושאנחנו חווים חוסר שינה, אז הורמון הלפטין יורד, ושהוא יורד, הוא בעצם מסמן לגוף שיש בעיה, יש רעב בעולם, בוא תצבור שומן, אוקיי? אז חוסר שינה יכול לגרום לעלייה במשקל, ולכן חשוב מאוד לישון כמו שצריך, לקום חיוניים, לקום רעננים, לא צריך קפה בשביל להתעורר, אלה בערך הסממנים שיש לנו בשביל השינה. בנוסף, בשינה, הגוף שלנו, בעצם המוח שלנו, עובד בכמה גלים בתדרים. זה גלי אלפא, בטא, גמא, דלתא ותטא. אז למה זה בעצם חשוב? כי אנחנו יכולים להשתמש בשינה ככלי לשינוי תודעתי, אוקיי? כלי לשינוי התודעה שלנו. אז בואו נבין מה זה הגלים האלה קודם. גלי אלפא זה גלים שבהם התת מודע שלנו פתוח, זה גשר בין המודע למודע, אנחנו גם מודעים, אבל גם תת המודע שלנו פתוח כדי לקלוט אמונות חדשות. גלי בטא, אנחנו נמצאים רוב שעות היום, המוח שלנו נמצא בגלי בטא, עובדים, חושבים, זוכרים, מדברים. גלי גמא, זה גלים שבהם המוח נמצא בגלים מאוד קיצוניים, אנחנו חווים את זה לטווח מאוד קצר, התרגשות מאוד גדולה, חרדה מאוד גדולים, הגוף לא יכול לשהות יותר מדי זמן במצב הזה. גלי דלתא, זה שינה עמוקה, ותטא זה מצב מדיטטיבי. ואנחנו רוב החיים שלנו מתנהלים מתת המודע שלנו, מכל מיני אמונות ודפוסי חשיבה שבעצם קלטנו והקננו לעצמנו במהלך החיים מהילדות. עד גיל 6-7 התת מודע שלנו פתוח, וכל מה שאנחנו קולטים מהסביבה שלנו, מההורים, מהחברים, מתקבע אצלנו כאמת מוחלטת. וילדים מפרשים את המציאות בצורה מאוד פשוטה, נעים לי, לא נעים לי, צעקו עליי, אוהבים אותי, זה מאוד פשוט, וזה מתקבע בתת המודע שלנו, ובעצם במהלך החיים אנחנו מתנהלים, לרוב 95% כמעט מהפעולות שלנו, הן מתנהלות מתת המודע. אני אתן דוגמאות לפעולות שנבין מה זה אומר. אני קמה בבוקר ומצחצחת שיניים, אני לא צריכה לחשוב על זה איך אני עושה את זה, אני עושה את זה בצורה אוטומטית.
אני לפעמים נוהגת ברכב, נכון? קורה לנו שאנחנו נוסעים ברכב, ובכלל לא מבינים איך הגענו ממקום למקום, נכון? פתאום הגענו לפה, פתאום אנחנו שם. למה? כי אנחנו הרבה עובדים על אוטומטים. וזה בסדר, זה הרגלים שאנחנו צריכים לחיים. איפה אנחנו רואים שבעצם זה לא משרת אותנו? אז לפעמים אנחנו רואים במציאות דברים שלא מתאימים לנו, או שאנחנו מרגישים בגוף, אוקיי? רגשות או כאבים שאנחנו לא רוצים לחוות. ואז אנחנו צריכים להבין שפה יש משהו בתת מודע שלנו, בדפוסי החשיבה שלנו, שבעצם לא משרתים לא את המציאות שלנו, ולא את המצב הפיזי שלנו. אני אתן דוגמה לאמונות כאלה. למשל שמחלות הן תורשתיות, אוקיי? שאם להורה היה איזושהי מחלה, בהכרח גם לילד יהיה את המחלה הזאת, אבל היום גם המדע אומר, האפיגנטיקה אומרת, יש פוטנציאל למחלות, אבל הטריגר הוא סביבתי. אז אם בן אדם יאמין שבהכרח הוא חייב להיות חולה כי ההורה שלו חולה, אז הוא עלול לגרום למחלה להתפרץ בעצמה, ואנחנו בעצם זאת אמונה שאנחנו רוצים לשנות מתוך התת מודע. או למשל אמונה שאוכל בריא הוא לא טעים, נכון? זו אמונה שאנחנו רוצים לשנות, כי אנחנו רוצים לאכול אוכל בריא, אנחנו רוצים להיות בריאים. אז אנחנו בעצם משנים את האמונה הזאת, כי באמת אוכל בריא אגב יכול להיות מאוד טעים, רק סתם שתדעו, ואנחנו משנים את האמונה הזאת מתוכנו כדי בעצם לגרום לעצמנו כן לנסות אוכל בריא, כן לטעום, כן לראות. והתת מודע שלנו מאוד טריקי, הוא כל הזמן נמנע מאיתנו לחוות דברים שהוא מגדיר אותם כמסוכנים, והם יכולים להיות ממש דברים קטנים, אוקיי? ולא משמעותיים, אבל הוא חווה את זה כמסוכן. אז אם אנחנו רוצים לשנות אמונות שלא משרתות אותנו, מתת המודע שלנו, אנחנו נעשה את זה קצת לפני שאנחנו נרדמים, קצת לפני שאנחנו מתעוררים, אז אנחנו נמצאים בגלי אלפא, תת המודע שלנו פתוח, ונוכל לעשות שינוי תודעתי. אוקיי, פעילות גופנית. אנחנו באלמנט השלישי מתוך 5 האלמנטים של הרמב"ם. אז פעילות גופנית, כמובן כולנו יודעים כמה היא בריאה, כמה היא חשובה, כמה היא חיונית לגוף שלנו, תורמת לחוזק, תורמת בעצם לכל זרימת האנרגיה בגוף. אנחנו זקוקים לפעילות גופנית כדי להניע את עצמנו, ואנחנו רוצים שהיא תהיה כמה שיותר מגוונת, כי כל פעילות גופנית בעצם תורמת למשהו אחר בגוף שלנו, הגוף שלנו זקוק לכל המגוון הזה, אוקיי? למשל פעילות של אימוני כוח, אימוני כוח שבונים מסת שריר, בעצם יוצרים עוד תעלות גלוקוז ממחזור הדם שלנו אל השרירים, וככל שיהיה יותר תעלות גלוקוז מהדם לשרירים, אז כשאנחנו נאכל סוכר, אז יהיה יותר תעלות לפנות את הסוכר מהדם, והגוף לא יכול להרשות לעצמו שיהיה סוכר גבוה בדם, אוקיי? זה לא בריא לו, אז הוא יחפש תמיד לאן לפנות את הסוכר הזה. כשאין לנו יותר מדי תעלות גלוקוז, הוא יהפוך את הסוכר לטריגליצרידים. אז לכן, מסת שריר חשובה, היא מחזקת את השרירים, היא עוזרת גם לירידה במשקל, כי גם אחרי שעושים פעילות של מסת שריר, גם יום אחרי עדיין הגוף שורף קלוריות. ולגבי פעילות אירובית, אז פעילות אירובית יכולה לעזור מאוד גם ליכולות קוגניטיביות, היא גם משפרת מצב רוח, היא גם מחזקת את שרירי הלב, היא יוצרת ממש עוד עורקים ללב, היא יכולה לשמור מפני חסימות חלילה, ומזרימה את כל האנרגיה בגוף, ומגיל 40 גם חשוב לנו מאוד לעשות פעילות שהיא פעילות שתורמת לגמישות שלנו, ולחוזק של העצמות שלנו, אוקיי? יש בעצם סוג של הידללות של העצם מגיל 40, ולכן חשוב לעשות פעילות שהיא פעילות של יוגה, פילאטיס, צ'יקונג, טאי צ'י, אפילו סתם לעמוד על רגל אחת חשוב, כי כשאנחנו עומדים על רגל אחת, אז אנחנו מעמיסים את העצם, בעצם יוצרים עומס על העצם. אז אפילו אתם עומדים בתור לסופר, תעמדו על רגל אחת, תעלו הרבה במדרגות, תלכו כמה שיותר, תכנו את הרכב רחוק, תעלו באמת, לא במעלית, להשתמש במדרגות, לעשות את כל הפעולות הקטנות האלה ביום יום, זה לאו דווקא פעילות גופנית סדורה, אבל הדברים הקטנים האלה יעזרו לכם לשמור בעצם על שיווי משקל ועל חוזק, גם יתרום לחוזק העצמות. אז זה מבחינת פעילות גופנית, אגב, כדאי לעשות פעילות גופנית על הבוקר, שהקיבה ריקה, אם רוצים לשרוף קלוריות, זה הזמן הכי נכון, ואם אנחנו נמצאים בתהליך של ירידה במשקל, אז אנחנו רוצים להוסיף את הפעילות הגופנית כמשהו קבוע, כדי בעצם לעזור לגוף להבין
הגוף בעצם מתנגד, שאנחנו אוכלים פחות, הגוף מתנגד לזה. אז אם אנחנו נעשה פעילות גופנית, אנחנו נעזור לו לא להתנגד למצב הזה, הוא בעצם לא יעט את קצב חילוף החומרים שלנו, אוקיי? אז זה לגבי הפעילות גופנית והחשיבות שלה לחיי היום-יום. אז נעבור עכשיו להרגלי האכילה שלנו. הרמב"ם אומר שמספיק לשנות את הרגלי האכילה שלנו כדי להגיע לשיפור משמעותי בבריאות, אוקיי? מספיק רק הרגלי האכילה, רק תשנו אותם וכבר תרגישו משמעותית שינוי בבריאות שלכם. בואו נבין למה. אנחנו בעצם המטרה שלנו מהאוכל היא לספוג את כל הוויטמינים והמינרלים ממה שאנחנו אוכלים. כשהגוף חווה חוסר הוא בעצם מראה את זה, הוא יכול להראות את זה בצורת רעב, נשירת שיער, ציפורניים. אז המטרה שלנו העיקרית, ואנחנו נראה שזאת גם כן המטרה בכל אחד מהרגלי האכילה שנעבור עליו, זה לגרום לגוף לספוג את האוכל טוב יותר. אז נתחיל באכילה איטית ומודעת, רק סליחה ברשותכם, קח כוס. אז מה זה אכילה איטית ומודעת? כשאנחנו אוכלים, אנחנו רוצים ללעוס את האוכל שלנו טוב טוב, ממש ללעוס עד דק, עד שאנחנו מרגישים שהאוכל, דוקטור גיל יוסף שחר אומר לעיסה, זה להפוך לעיסה, ממש שהאוכל יהיה עיסה בפה ויזרום ככה לבד במורד הגרון למערכת העיכול שלנו. למה? שאנחנו בעצם לועסים, אנחנו מתחילים את תהליך העיכול כבר בפה, ואז מערכת העיכול שלנו תצטרך להתאמץ פחות, להפריש פחות חומצה, כדי להקל את האוכל. בנוסף, במערכת העיכול שלנו, ברוק שלנו, יש המון חומרים בריאים שהגוף שלנו צריך. יש שם ממש חומרים שמעודדים יצירת נוירונים חדשים במערכת העיכול שלנו, כי גם במערכת העיכול שלנו יש מוח. יש שם חומרים שמגינים על ציפוי המים על השיניים שלנו. יש שם חומרים שמנטרלים חיידקים, הם ממש אנטי-פטרייתיים, אנטי-חיידקים, אנטי-וירליים, הם עושים ניקוי רעלים, מפרקים ממש רדיקלים חופשיים. אז הרוק שלנו הוא מאוד חשוב לבריאות שלנו, אז אנחנו נרצה ללעוס כמה שיותר כדי להפריש את הרוק הזה, כדי שהגוף יבלע את הרוק הזה, כי יש בו הרבה אנזימים וחומרים שבריאים לנו. אז תלעסו טוב את האוכל. מחקרים גם הראו שככל שנלעס לאט יותר, אנחנו נהיה שבעים לאורך זמן, ואנחנו נאכל פחות, אוקיי? עכשיו, מה זה אכילה מודעת? אכילה מודעת זה שכשאני אוכלת, אני רק אוכלת. אני לא עושה כלום חוץ מאוכל. בדיוק כמו שאם אני מתקלחת, אני רק מתקלחת, אז כשאני אוכלת, אני רק אוכלת. למה? למה זה חשוב? אוכל זה חוויה, נכון? אנחנו אוהבים לאכול, אנחנו רוצים לאכול, כי כיף לנו, זה נעים, זה כיף, זה עושה לנו טוב. ושאנחנו אוכלים בהיסח דעת, עושים עוד דברים תוך כדי, אנחנו מפספסים את החוויה, מפספסים את העונג של האכילה. וקורה לנו לפעמים שאנחנו שותים קפה ועוגה ועובדים תוך כדי, ולא מבינים לאן הקפה והעוגה נעלמו, נכון? חסר, אנחנו רוצים עוד, אנחנו נרצה לקחת עכשיו עוד עוגה, כי פספסנו את החוויה. ובאמת, כשאנחנו לא אוכלים בצורה מודעת, אז אנחנו בעצם עלולים לגרום לעצמנו להיות רעבים יותר, הדבר הכי זמין לנו זה כמובן האוכל זה הכי זמין, בקיצור. אז כשאנחנו אוכלים בצורה מודעת, אנחנו בתוך החוויה של האוכל, קשובים לעצמנו, קשובים לגוף, וגם יכולים לזהות בתוכנו מתי אנחנו שבעים, שזה לא פחות חשוב. לגבי עירוב תבשילים, אומר הרמב"ם, ככל שיהיה על השולחן יותר סוגי מאכלים, אנחנו נרצה לאכול יותר. אז זה יגרום לנו בעצם לאכילה מוגברת יותר. ואנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים להימנע מזה. בנוסף, הנושא של לערבב חלבונים ופחמימות. כשאנחנו אוכלים חלבונים ופחמימות ביחד, זה גורם להורמון בשם טריפטופן לעלות למוח, וההורמון הזה מפריש בעצם במוח סרטונין ומלטונין. זה גם גורם לנו לתחושה של עונג, אוקיי? וגם גורם לנו לעייפות. אז כשאוכלים חלבונים ופחמימות ביחד, יש מצב, זה לא משפיע על כולם כמובן, מה שאני אומרת זה מאוד כללי, כי כל אחד הוא מאוד שונה, אבל יש את התופעה הזאת, שזה יגרום לנו בעצם לרצות לאכול יותר, בגלל התחושה של העונג, או שזה יעייף אותנו. וגם ראו ומצאו שכשאוכלים חלבונים בלבד, ארוחה של רק חלבונים, היא תשביע אותנו לאורך זמן. אז יש יתרון בלהפריד את התבשילים. גם החומצת קיבה שלנו היא לא מתאימה לכל סוג של מזון, יש פחמימות, יש חלבונים, יש שומנים,
אז היא צריכה בעצם ריכוז שונה לעיכול של כל אחד מהם. אז כשאנחנו אוכלים רק סוג אחד של מזון, העיכול יהיה הרבה יותר אופטימלי, וזו המטרה שלנו, אנחנו רוצים לספוג מהאוכל את כל הוויטמינים והמינרלים שאנחנו אוכלים. לגבי מרווח בין הארוחות, אז הרמב"ם אומר שמערכת העיכול שלנו היא מרכז הגוף שלנו, היא בעצם לא רק המרכז האנרגטי של האוכל, היא אפילו המרכז הרגשי שלנו, ואנחנו לא רוצים להתיש אותה, אנחנו לא רוצים שמערכת העיכול שלנו כל הזמן תעבוד ותעבוד, אנחנו מתישים אותה וגורם לה לבליה, זה בעצם האזורים בגוף שמתבלים הכי הרבה מהר וצריכים את ההתחדשות הכי גבוהה, הם גם חשופים לעולם החיצוני, ושבעצם אנחנו מרווחים בין הארוחות, עושים הפסקה בין ארוחה לארוחה, אנחנו מאפשרים למערכת העיכול שלנו להתחדש, אז היא מרפאה את עצמה, היא מחדשת את כל הרירית שלה, היא מרפאה את הדלקות שנוצרות כל הזמן בתוכה, וזה עוזר לה. בנוסף שאנחנו קצת מרגישים רעב, למה זה בריא קצת להרגיש רעב, המרווח הזה נותן לנו את התחושה הזאת, זה גורם להורמון הגרלין שדיברנו עליו לעלות, וזה בסדר שהוא עולה לפעמים, הוא זה שאומר לגוף אני רעב, אבל זה בסדר לשהות ברעב הזה קצת, כן? לא יותר מדי, אבל זה בסדר כי בעצם הוא עוזר לנו להתרכז יותר, הוא מחדד לנו את הזיכרון, וגם הוא מרחיב את כלי הדם שלנו, כך שזרימת הדם בגוף תהיה טובה יותר. אז יש בזה יתרון לחכות לרעב בריא, ככה גם אנחנו בעצם קצת יותר מתחברים לגוף שלנו, ומבינים מתי אנחנו רעבים באמת, ומתי לא. אז באמת כל מה שאנחנו מדברים עליו, זה נועד לעזור למערכת העיכול שלנו, שהיא באמת מדהימה. כמה לאכול? אז הרמב"ם אומר, שעדיף לאכול משהו לא בריא וקצת, מאשר משהו בריא והרבה. למה? הקיבה שלנו היא ממש סוג של בלון כזה, ושאנחנו אוכלים הרבה מדי, וממש דוחסים הרבה אוכל ומותחים את הקיבה שלנו, היא לא יכולה לעשות את כל פעולות ההרבול שהיא צריכה, כי מסביב לקיבה שלנו, תחשבו שזה כמו בלון מאוד מתוח, שכמעט אי אפשר לקפצ'ץ' אותו, ומסביב למערכת העיכול שלנו יש שרירים טבעתיים שמניעים את כל הקיבה, את כל האוכל שיש בקיבה, הם מכניסים את האנזימים של העיכול לתוך האוכל שאכלנו, ואם היא לא תוכל לעשות את פעולת ההרבול הזאת, אז האנזימים שאמורים לפרק את האוכל לא יגיעו לכל האוכל, ואוכל חצי מעוקל ימשיך למעיים שלנו. אנחנו לא רוצים את זה, כי אוכל חצי מעוקל במעיים זה בעצם משפיע על כל הגוף, גם על המעיים, גם על הכבד שלנו, גם על מצב הרוח שלנו, אנחנו שוב לא נספוג את הוויטמינים ואת המינרלים שאנחנו צריכים. אז חשוב מאוד לא להתמלא, תדמיינו את זה כמו מכונת כביסה, ממש כמו שמכונת כביסה אתם ממלאים 2/3, כדי שהבגדים יתנקו כמו שצריך, ככה הקיבה שלנו, ככה מערכת העיכול שלנו. אומר הרמב"ם, לאכול רבע פחות ממה שאנחנו רגילים. אוקיי? אז כמה באמת לאכול? אז לקחת מנה שאנחנו רגילים לאכול מראש, אוקיי? ושאנחנו מסיימים אותה, לא לאכול עוד משהו, לחכות לפחות איזה 20 דקות, כי זה הזמן שלוקח להורמון הלפטין להגיע, להגיע מהמערכת עיכול למוח ולתת את הפקודה שאנחנו שבעים. אז תחכו, תאכלו לאט, חכו טיפה אחרי המנה שהגדרתם מראש שלקחתם, ואחרי 20 דקות תדעו אם יש לכם רעב באמת אמיתי, או אם זה פשוט חיכה לפקודה הזאת שתגיע למוח שאנחנו שבעים. אז זה לגבי כמה לאכול. לגבי זמני אכילה, אז לא כדאי לאכול מיד על הבוקר, עדיין מערכת העיכול שלנו לא עובדת, האנרגיה בגוף עדיין, הגוף לא חם, אוקיי? האנרגיה בגוף עדיין לא זורמת, אז לא מיד שקמים, לחכות טיפה, אבל בהחלט מערכת העיכול שלנו היא הכי יעילה בבוקר, אוקיי? הכי יעילה בבוקר, היא עושה את פעולת העיכול הכי טוב בבוקר, ובערב בעצם הגוף שלנו מתכונן לשינה, הוא בעצם מתקרר, הוא מאט את קצב חילוף החומרים, ולכן מומלץ לא לאכול לפני השינה, 3-4 שעות לפני השינה, גם מהטעם הזה שהאוכל מתעכל פחות טוב, ועשו על זה ניסוי, לקחו 2 קבוצות שאכלו בעצם את אותה כמות קלוריות, אחת הפסיקה לאכול ב6 בערב, ואחת המשיכה אחרי 6 בערב, ואחרי שנה ראו שהקבוצה שסיימה לאכול ב6 בערב, ירדה בעצם במשקל, וזה רק מהטעם הזה, שלאורך זמן, בגלל שקצב חילוף החומרים בערב הוא איטי יותר, זה עזר להם לרדת במשקל בעצם. אז זה לגבי זמני האכילה, ולגבי שתייה,
הרמב"ם אומר לשתות כשצמאים, בסדר? להיות קשובים לגוף. אנחנו הרבה פעמים מפרשים את תחושת הרעב כצמא, אז לשתות לפני האוכל, אוקיי? חצי שעה, רבע שעה לפני שאנחנו אוכלים, ולשתות שעה, שעתיים אחרי האוכל, לא בזמן האכילה. למה? כי כשאנחנו שותים בזמן האכילה, אנחנו מועלים את חומצת הקיבה שלנו, ואנחנו רוצים שחומצת הקיבה שלנו תהיה מרוכזת, במיוחד אם אנחנו אוכלים חלבונים, כדי לפרק את החלבונים לחלקיקים שהגוף יוכל לספוג. אנחנו רואים את זה אגב בוויטמין B12, שרובנו אוכלים בשר, אבל למרות זאת צריכים לקחת תוסף של B12, וזה בדיוק בגלל זה, כי הבשר שאנחנו אוכלים בהחלט מספיק לכמות ה-B12 שהגוף צריך. אבל שאנחנו לא עושים טוב, ושאנחנו שותים תוך כדי, או שאנחנו ממלאים את עצמנו יותר מדי, לקיבה קשה לפרק את החלבון, אוקיי? ואז בעצם אנחנו לא סופגים את הוויטמינים ואת המינרלים שאנחנו צריכים. אז לא לשתות בזמן הארוחה, לשתות שעה, שעתיים אחרי הארוחה. אם אנחנו צמאים בזמן הארוחה, אז זה אולי כי לא לעסנו מספיק טוב, או כי לא אכלנו ירקות בזמן האוכל, בזמן הארוחה, שזה גם חשוב, זה נותן עוד נוזלים. אז זה ובאופן כללי אנחנו שמים לב, הסמן הכי טוב לכמות הנוזלים שאנחנו צריכים, כי זה מאוד משתנה מאדם לאדם, הוא לא באותו גודל פיזי, זה בעצם השתן שלנו. אם הוא בהיר, צהוב בהיר, לא שקוף, אוקיי? כי שקוף זה אומר שמינרלים יוצאים לנו מהגוף, אנחנו לא רוצים את זה, אז אנחנו צריכים להגיע למצב של צהוב בהיר, זה הסממן שלנו. זהו, זה לגבי הרגלי אכילה. אז אנחנו רואים שכל הרגלי האכילה נועדו בעצם לעזור לנו לספוג את הוויטמינים והמינרלים מהאוכל שאנחנו אוכלים, וזה לבדו, ההרגלים עצמם, יכול לעשות שינוי משמעותי בבריאות שלנו. לגבי תזונה, אז למה חשוב לנו גם לאכול תזונה בריאה? אז אנחנו חיים בעולם לא בדיוק נקי, יש המון זיהום אוויר, יש חומרי הדברה, יש חומרי ניקוי, וכל הדברים האלה הם רעלים שהגוף שלנו סופג ונושם במהלך כל היום. ומי שאחראי על ניקוי הרעלים בגוף זה הכבד שלנו, אנחנו רוצים לעזור לו, כי הוא עובד באמת מאוד קשה כל היום. אז איך נעזור לו, איך בעצם נפחית את כמות הרעלים שאנחנו נחשפים אליהם? אז בדקו ומצאו שתזונה צמחית היא התזונה הכי פחות רעילה, עם הכי פחות, שסופגת הכי פחות רעלים. כי גם החיות שאנחנו אוכלים, גם המזון מהחי, בעצם חשוף לאותם דברים שאנחנו חשופים, סופג את הדברים האלה, ואז כשאנחנו אוכלים מזון מן החי, נוצר אפקט של מגניפיקציה. הם ספגו כל החיים, אנחנו אוכלים את זה וסופגים גם את מה שהם אכלו. אז זה לא שאנחנו לא אוכלים מזון מן החי, אבל אנחנו מפחיתים אותו. אנחנו מפחיתים אותו גם מהטעם הזה וגם מהטעם שהוא יוצר הרבה לך בגוף וגם גורם לדלקתיות. אז נכון לאכול דברים כמה שיותר טבעיים, בריאים וקרובים גם כן למקור שלהם. מה זה אומר קרובים למקור שלהם? כשאנחנו אוכלים מזונות מעובדים ומתועשים, הם מאוד עשירים בשמן ובסוכר ובחומרים שהם מגבירים את הטעם. ואז בעצם הם גורמים לנו להתמכר, אוקיי? אז יש בכל המזון המעובד והמתועש שאנחנו אוכלים המון סוכר, שמן וחומרים כימיים שגורמים לנו לרצות לאכול מהם עוד ועוד, אוקיי? זה מה שבעצם גורם לנו לרצות לאכול יותר. אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים לשלוט ברמת הרעב שלנו. בנוסף, למה השמן בעצם הוא פה נקודה חשובה? כי הגוף שלנו צריך שתי חומצות שומן, אומגה 3 ואומגה 6, הוא צריך אותם מהמזון, הוא לא יודע לייצר אותם לבד. אז בואו נבין מה זה אומגה 3 ואומגה 6. אומגה 6 אחראית על כל תהליכי הדלקת בגוף, ואומגה 3 אחראית על ריפוי הדלקות בגוף. וכשאנחנו אוכלים מזון שמאוד עשיר באומגה 6, אז בעצם מה אנחנו גורמים לגוף? אנחנו יוצרים דלקתיות יתר בגוף. והיום יודעים שרוב המחלות בעצם זה מזה שהגוף נמצא בדלקתיות יתר. אז אנחנו נרצה להפחית את כמות האומגה 6 מהתזונה שלנו, כי היא נמצאת בכל מקום כמעט, היא הרבה יותר נפוצה, ולהגדיל את כמות האומגה 3 שלנו. אנחנו רוצים ליצור איזון. הגוף צריך את הדלקתיות הזאת, הוא צריך גם את הריפוי של הדלקות, אוקיי? אנחנו לא רוצים שיהיה במצב דלקתי כרוני. והאומגה 6 נמצאת הרבה בשמנים של זרעים, שמן קנולה, שמן סויה, שמן תירס, טחינה, בוטנים, כל המזונות האלה הם עשירים מאוד באומגה 6, לכן נרצה להפחית אותם.
יותר להשתמש בשמן זית, שמן קוקוס, שמן אבוקדו, ולהשאיר את התזונה שלנו באומגה 3. עכשיו אומגה 3 זה קצת טריקי, כי באמת אין הרבה אומגה 3 במזונות, יש באגוזי מלך, אבל למי שלא רגיל לאכול אגוזי מלך, אז לעשות את זה לאט ובהדרגה, כדי לא ליצור רגישות בגוף. יש את זה בסרדינים, אבל גם סרדינים אנחנו לא רוצים לאכול כל יום הרבה, בגלל הכספית שיש בדגים, ויש את זה בתוסף תזונה, שנקרא מרווה מרושטת, שזה תוסף תזונה צמחי וטבעי. לגבי אומגה 3 שבאים בצורת שמן דגים, אני ממליצה לכם, קודם כל לקרוא מאמר של דוקטור גיל יוסף שחר באתר שלו, שבדק את השמני זרעים, את השמני דגים האלה, יש מחקרים, המון מחקרים על השמנים האלה, שמצאו בהם רמות שהם מחומצנים בעצם, אז לפני שאתם מחליטים לרכוש, עדיף שתהיו מודעים ותקראו ותחליטו בעצמכם איזה אומגה 3 אתם בעצם רוצים לעצמכם. לגבי פירות וירקות, אז פירות כמובן עשירים בוויטמינים, מינרלים, סיבים תזונתיים, חשוב שיהיו חלק מהתזונה היומיומית שלנו, ולגבי ירקות, לאכול כמה שיותר סוגי ירקות, המון סוגי ירקות, כי כל ירק הוא תורם במשהו אחר לגוף שלנו, ממש 6-7 סוגי ירקות שונים ביום, זה מאוד מאוד יתרום ליכולת של הגוף להילחם ברדיקלים חופשיים, אוקיי? וזה אומר תבלינים, עלים ירוקים, שיש בהם המון כלורופיל, הם גם מנקים דלקות מהדם, והם מאוד מאוד עשירים בנוטריאנטים. אז זה לגבי ירקות, ודגנים מלאים, קטניות, אגוזים, שקידים, כל הדברים האלה הם עשירים בסיבים תזונתיים, זה מזון שהוא קרוב למקור שלו והוא בריא, ולגבי סיבים תזונתיים ומזון מוצס, אז בואו נתעכב על זה שנייה. בעצם מערכת העיכול שלנו, במערכת העיכול שלנו יש פלורת מעיים, אני לא יודעת אם שמעתם על זה, אבל יש לנו ממש חיידקי מעיים שחיים איתנו בסימביוזה במערכת העיכול שלנו. אוקיי? מה זה אומר סימביוזה? אנחנו צריכים אותם והם צריכים אותנו. אנחנו מזינים אותם והם מזינים אותנו. ככל שפלורת המעיים שלנו יותר עשירה ומגוונת, גם תהליכי העיכול מתבצעים בצורה יותר טובה וקלה, ואנחנו גם נרגיש יותר טוב, אנחנו ממש נחווה יותר בריאות. והסיבים התזונתיים בעצם הם המזון לפלורת המעיים שלנו, לחיידקי המעיים שלנו, והם צריכים את זה, במיוחד חיידקי המעיים שיושבים במעי הגס, הם אוכלים את הסיבים התזונתיים האלה, ומפרישים חומצת שומן קצרות, שהן אנטי-דלקתיות, הן מעלות HDL, והן מאוד מאוד בריאות לנו, ומזון מוצס, זה מזון, יש פה ככה תמונה, אם אתם רואים, שאנחנו יכולים להכין לבד בבית, זה מים ומלח בלבד, ושאנחנו מכינים את המזון המוצס הזה, ואוכלים ממנו כל יום בצורה קבועה, אנחנו בעצם מייצרים פרוביוטיקה טבעית לגוף שלנו, כי המזון הזה זה בדיוק כמו הכדורי פרוביוטיקה שאומרים לנו לקחת אם אנחנו לוקחים אנטיביוטיקה, אז זו פרוביוטיקה טבעית שאנחנו נרצה לאכול כל יום כדי להעשיר את פלורת המעיים שלנו ולעזור לה להיות בריאה. אוקיי? אז זה ככה לגבי 4 האלמנטים מהרמב"ם. עברנו על נשימה, עברנו על שינה, עברנו על פעילות גופנית, ועברנו על תזונה והרגלי אכילה. ועכשיו נעבור לאלמנט החמישי, שיש שאומרים שהוא האלמנט אפילו הכי חשוב לבריאות שלנו. אז הרמב"ם אומר שבעצם הכל מתחיל באיתנו, אוקיי? הגוף מקשיב לנו, וכל מה שאנחנו נאמין על עצמנו, הגוף יהיה. אין לו מישהו אחר להקשיב לו, הוא בעצם מקשיב למה שקורה בנו, איך אנחנו מדברים עם הגוף שלנו. אז אנחנו מדברים עם הגוף שלנו על ידי הרגשות שלנו, אנחנו מרגישים, הגוף מרגיש את זה ומגיב לזה, אוקיי? מה יוצר את הרגשות בגוף שלנו? המחשבות שלנו, נכון? אנחנו חושבים מחשבות שיוצרים אצלנו רגשות והגוף מקשיב ובעצם מגיב בהתאם. אז אדם שיהיה בחרדה ודאגה תמידית, אוקיי? הוא בעצם יכניס את הגוף שלו לסטרס תמידי, ויגרום לגוף לשהות במצב סימפתטי, אוקיי? כרוני. ואנחנו ראינו שהמצב הסימפתטי הכרוני הוא לא מצב שבריא לנו. זה מדכא את המערכת החיסונית שלנו, זה יכול לגרום לעלייה במשקל, זה יכול לגרום לעמידות לאינסולין, ואנחנו לא, אנחנו נרצה בעצם להביא את הגוף שלנו לשהות כמה שיותר במצב פרסימפתטי. ואנחנו ראינו שאחד הכלים
שיכולים להביא אותנו לשהות במצב הזה, זה נשימות שרפתיות, ויש עוד כלים לעשות את זה, אוקיי? עוד כלים שיביאו אותנו משהייה במצב סימפתטי למצב פרסימפתטי, וזה לעשות מה שאתם אוהבים, מה שמשמח אתכם, מה שגורם לכם להרגיש טוב. אם זה לנגן, לשיר, לרקוד, לצאת לטייל, להתקרקע זה ממש לעמוד יחפים על אדמה חשופה, על דשא. אנחנו גוף אנרגטי, יש בנו זרם חשמלי, זה ממש גורם לנו להערקה, וזה מאזן אצלנו את המערכת, זה אפילו אנטי דלקתי. להתחבק, תתחבקו. חצי דקה של חיבוק גורמת למוח להפריש סרטונין, אוקיי? ממש אוקסיטוצין ממש מופרש מהמוח, כל ההורמונים שגורמים לנו לרגש טוב. אז לגעת, להתחבק, להיחשף לאור שמש, לעשות מדיטציה, לשהות במים, וגם כמובן כל נושא הקהילתיות והביטחון שלנו. והאלמנט הכי חשוב שמשפיע על הבריאות שלנו, בעצם על האיזון הנפש שלנו, זה הנושא של הדיבור הפנימי שלנו, אוקיי? זה בעצם תפיסת המציאות שלנו. איך אנחנו תופסים את המציאות סביבנו. כי אתם מסכימים איתי ששני אנשים יכולים לחוות את אותה המציאות, ולאחד היא מאוד תשפיע עליו, והשני יהיה אדיש עליה לחלוטין. אז מה זה אומר? זה אומר שיש לנו את היכולת בעצם לפרש את המציאות בצורה שונה. ושאנחנו רוצים בעצם לקחת את השליטה בחזרה אלינו, אז אנחנו צריכים לשים לב לדיבור הפנימי הזה שלנו, ובעצם לפרשנות שאנחנו נותנים למציאות. כי אנחנו רואים סביבנו, המציאות משתנה, היא כל הזמן משתנה והיא דינמית. אין לנו יכולת למנוע שינויים, אבל אנחנו לא יכולים על ידי זה שאנחנו מתנגדים אליהם בעצם למנוע אותם, אוקיי? שאנחנו לוקחים את השליטה אלינו בחזרה, אז אנחנו בעצם בהשפעה. אוקיי? אנחנו לא נותנים למציאות להיות זו שמשפיעה עלינו, אנחנו הופכים להיות אלה שמשפיעים עליה. ואם אנחנו נראה את המציאות כהזדמנות בשבילנו, להשתפר, לצמוח, להפוך לטובים יותר, גם לעצמנו וגם לכל מי שסביבנו, אז אנחנו ניקח את המציאות הזאת, נפרש אותה כהזדמנות בשבילנו, אוקיי? כמשהו שיכול להעצים אותנו וללמד אותנו, להיות טובים יותר ולשפר את החיים שלנו. זה מתחיל מהדיבור הפנימי שלנו. הדיבור שאנחנו בעצם מדברים בתוכנו לעצמנו, איך אנחנו מדברים, כי יש, בעצם הדיבור שלנו יכול או להחליש אותנו או לחזק אותנו, אוקיי? אנחנו יכולים לראות את זה למשל שאנחנו עושים ספורט, אני יכולה לעשות כפיפות בטן, ולהיזכר בכל מיני סיטואציות לא נעימות שהיו לי, ואני יכולה לעשות את אותו הדבר, כשאני נזכרת במקומות שהייתי בהם בעוצמה גדולה ובהצלחה. איפה אתם חושבים שיהיה לי יותר קל לעשות את הפעילות הגופנית? אז אוקיי, לדיבור הפנימי שלנו יש משמעות מאוד מאוד, השפעה מאוד מאוד גדולה על האנרגיה שלנו, על איך אנחנו נחווה את הדברים, איך אנחנו נראה, איזה כוח אנחנו נותנים בעצם לעצמנו. אנחנו רוצים להרגיל את עצמנו כמה שיותר לראות דברים טובים, ממש לחבר את כל נקודות האור לחוויית חיים טובה, והיא מתחילה בתוכנו בעצם באיך שאנחנו נפרש את המציאות שלנו. ויש אמרה, זה הדיבור הפנימי, בהחלט גוף ונפש מחוברים, ויש אמרה מאוד מפורסמת שאומרת שהכל זה אנרגיה, אתם את התדר של המציאות שאתה רוצה ולא תוכל להימנע מלקבל מציאות זו. אין דרך אחרת, זו אינה הצהרה פילוסופית, זוהי פיזיקה. אז מה זה בעצם אומר? מה זה הכל זה אנרגיה? אז אמרנו שהמחשבות שלנו, אוקיי, יוצרים רגשות בתוכנו, והרגשות האלה משפיעים עלינו. למה זה משפיע עלינו? איך זה משפיע עלינו? בואו ננסה ככה להבין את זה, כי זה בעצם פיזיקה, זה ממש מדעי, כל מה שעכשיו אני אסביר הוא מדעי לחלוטין. אנחנו עשויים מאטומים, וכל מה שסביבנו עשוי מאטומים, אוקיי? ואטום, שלקחו אותו ופירקו אותו לחלקיק הכי קטן שלו, ראו שהוא בעצם מתנהג כמו תדר, הוא אנרגיה, הוא גל, הוא ממש גמיש. ומה משפיע על האטומים? התדרים, אוקיי? יש תדרים שאנחנו חווים, בעצם זה גלים, שכל הזמן נמצאים במרחב ומשפיעים על כל מה שקורה. ואנחנו ברגשות שלנו מהדהדים מאיתנו תדר, מהדהדים מאיתנו גל. אז אנחנו גם משפיעים על עצמנו, על כל תא ותא בגוף שלנו שעשוי מאטומים, כמו למשל, שאם אנחנו נמצאים ברגש חיובי, אז התאים בגוף שלנו יתרחבו, יהיו שמחים, יוכלו לעשות פעולות ריפוי, או אם יהיה בנו רגש של כעס,
אז אנחנו מרגישים את זה, אנחנו מיד מתכווצים, נכון? אנחנו מרגישים את האנרגיה הזאת, אז הגוף מתכווץ, הוא מתכונן, הוא רוצה להבין מה קרה, אז הוא מפנה את עצמו אך ורק למצב סכנה שהוא חושב שהוא חווה כרגע. וככה בעצם אנחנו משפיעים על כל מה שקורה גם סביבנו, כי כל מה שסביבנו זה אטומים, ואטומים מסתנכרנים דרך תדרים, אוקיי? יש חוק פיזיקלי שבעצם תדרים מסתנכרנים, זה אומר שרגש מושך רגש ודומה מושך דומה, אוקיי? ועשו על זה ניסוי, ראו, שמו כינור, לקחו שתי כינורות, חיילו אותם באותו כיול, שמו אותם בשתי קצוות של חדר אחד, ניגנו על כינור אחד, וראו שהמיתרים זזים בכינור השני, אוקיי? ואנחנו יודעים את זה גם כן, אם אתם מכירים את הכדורים האלה שיש במשרדים לפעמים, שככה בהתחלה אנחנו זורקים אותם והם זזים בקצב שונה ובסוף מסתנכרנים, ככה זה עובד, תדרים מסתנכרנים. עכשיו, במציאות סביבנו יש המון תדרים, המון אנרגיות שיכולות להשפיע עלינו, ופה יש לנו בחירה, האם אנחנו הופכים להיות אלה שמחוללים את האנרגיה מאיתנו ומשפיעים על כל המרחב סביבנו, או אלה שמושפעים מהאנרגיה שסביבנו, ורק אנחנו יודעים מה נכון לנו ומה טוב לנו, אוקיי? אנחנו צריכים בעצם כל אחד לשאול את עצמו, אם מה שאני רואה עושה לי טוב, האם זה משמח אותי, מה שאני חושבת ומה שאני עושה, האם מה שאני מרגישה הוא אוהב כלפי עצמי, והוא עושה לי טוב לבריאות שלי, האם מה שאני אוכלת הוא טוב בשבילי, וכל הדברים האלה אנחנו צריכים כל הזמן לשאול את עצמנו, כי אני מזכירה בהתחלה, התחלתי את הסדנה שאמרתי, שמטרת העל שלנו היא להיות בריאים ושמחים, זה מה שאנחנו רוצים, להיות בריאים ושמחים, אז יש לנו את היכולת להשפיע על הבריאות ועל השמחה שלנו, על ידי זה שאנחנו נהיה מודעים למה אנחנו חושבים ומה אנחנו מרגישים, וניקח את השליטה בחזרה לעצמנו בעצם. והרגלים, איך אנחנו בעצם משנים הרגלים? אז קודם כל, הרגלים משנים לאט, זה הרגלי חשיבה, אוקיי? אנחנו צריכים לעשות את זה בצורה איטית והדרגתית, כי הגוף לא אוהב שינויים מאוד קיצוניים, הוא יתנגד אליהם. ואנחנו עושים את זה על ידי זה, שאנחנו גם לא נדרוש מאיתנו 100% מיד, כי אנחנו רוצים להתמיד בשינויים שאנחנו מכניסים לחיים שלנו, אוקיי? אז אנחנו על 70% אפילו, 60% זה גם בסדר, אנחנו לא בביקורת, תזכרו, דיבור חיובי, אנחנו לא בביקורת, לא בשיפוט, אנחנו לא משווים את עצמנו לאף אחד אחר, אנחנו יכולים להשוות את עצמנו אך ורק לעצמנו, שהמטרה שלנו היא לשנות הרגלים בתוכנו, או אמונות בתוכנו, שלא עושים לנו טוב, שלא עוזרות ותורמות לבריאות שלנו. אנחנו רואים את זה אגב, איך נדע שיש לנו כאלה אמונות? אנחנו נראה את זה במציאות שלנו, אנחנו נרגיש את זה בגוף שלנו, ואז אנחנו יודעים שיש פה איזשהו מורה, אוקיי? אני אומרת תודה לסיטואציה, שאני רואה כי היא מורה בשבילי, היא אומרת לי, בואי, את לא מדברת טוב לעצמך, תשני את הדיבור בתוכך, תשני את האמונה שלא משרתת אותך, ותחיי חיים טובים יותר ובריאים יותר לעצמך. ואני ככה אסיים ככה לקראת סיום, בשביל לחבר את הרמב"ם ואת מה שדיברנו על תזונה, אז בעצם אומר הרמב"ם שאחד הדברים החשובים לפני שאוכלים, זה לברך את האוכל, כי גם הרמב"ם לפני 800 שנה ידע שיש פה עניין של אנרגיה ויש השפעה של אנרגיה, שאנחנו בעצם מברכים את האוכל שאנחנו אוכלים, אוקיי? נכנסים לתדר טוב בעצם לפני שאנחנו אוכלים, אז אנחנו משפיעים ברמת האטומים על המזון שאנחנו אוכלים, ממש ברמה הזאת שהמזון עצמו יהיה הרמוני וטוב יותר לנו שנאכל אותו, וגם הגוף יאכל אותו יותר טוב, אוקיי? אז אנחנו לא תמיד נמצאים במצב רוח טוב, נכון, אבל הברכה הזאת תעזור לנו להיכנס לתדר טוב, והכלי הכי מהיר להיכנס לתדר טוב, זה הכלי שעשינו בהתחלה עם מעיין, זה בעצם התודות האלה. אם חצי דקה לפני שאנחנו אוכלים, נשב ונאמר תודות, גם אם היינו מאוד עצבניים, זה מיד יכניס אותנו לנוכחות ברגע, אוקיי? ומיד יביא אותנו לתדר טוב של הודיה. להיזכר בדברים הטובים שיש לנו, שאנחנו מודים עליהם, כדי שנוכל בעצם אוכל בריא יותר. כי זה ממש האנרגיה שלנו שאנחנו מהדהדים מאיתנו, ממש משפיעה על האוכל שאנחנו אוכלים, ממש ברמה הזאת. אני לא יודעת אם אתם מכירים, יש ניסוי שעשה דוקטור אימוטו, הוא דוקטור יפני, עם מים.
אוקיי? זה ניסוי המים של דוקטור אימוטו, אם אתם רוצים תחפשו אותו. הוא בעצם לקח כמה מבחינות של מים, ושם לכל אחד מדבקה עם מילה חיובית או מילה שלילית, וגם דיברו אל המים, אוקיי? היה גם ניסוי שגם מדברים ממש אל המים, ובעצם ראו שהמים עם האנרגיות החיוביות, ממש היו הרמוניות, כאילו הצורה של החלקיקים של המים היו הרמוניות, כמו סנופליקס כאלה, כמו פתיתי שלג כאלה, לעומת המים שדיברו אליהם לא יפה, והם היו בצורה ממש דיסהרמונית, מבולבלת מאוד ולא טובה. אז תחשבו שהאוכל שלנו הוא רובו מים, אנחנו ברובנו מים, וזאת ההשפעה שיש לאנרגיה שלנו ולדיבור שלנו על המים, אוקיי? על עצמנו, סליחה, על האוכל שאנחנו אוכלים, ובכלל על כל מה שקורה בגוף שלנו. ואנחנו בעצם צריכים לראות איך אנחנו לוקחים את השליטה לעצמנו, ועושים את הדברים שעושים לנו טוב בשביל הבריאות שלנו. אז זה ככה לחבר אנרגיה עם התזונה ועם התודעה, ותאמינו בעצמכם, אל תקטינו את עצמכם, אני אומרת את זה ככה לסיכום, כי בעצם אנחנו נוטים להגיד, לא, זה לא, אנחנו כן, זה הוא, זה לא, חבר'ה, הכוח הוא שלכם. יש לכם יכולות אדירות שרק מחכות להתגלות בתוככם. וכל בן אדם צריך, בן אדם אחד שיאמין בו בסך הכל כדי להצליח, נכון? אנחנו מכירים את האמרה הזאת. אז תהיו אתם אלה שמאמינים בעצמכם, ואתם לא לבד. יש את בורא עולם, הוא מאמין בכם, מעיין לימדה אותנו עוד משהו מאוד מאוד יפה. כל בוקר שאנחנו קמים, אנחנו אומרים, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, נקודה. רבה אמונתך, בורא עולם מאמין בנו, הוא העיר אותנו לעוד יום, לעשות דברים נפלאים. אז מי אנחנו שלא נאמין בעצמנו? יש לנו את הכוח, אנחנו צריכים להתחבר אליו ולהגשים את כל מה שאנחנו רוצים. אני נותנת לכם ככה לסיום תרגיל קטן, אם אתם רוצים, מי שרוצה ליישם. בעצם אלברט איינשטיין אמר עוד משהו מאוד מאוד יפה, הוא אמר שאי אפשר לפתור בעיה עם אותם גורמים שיצרו אותה, וככה בעצם אנחנו מבינים שאי אפשר לשנות מציאות עם אותו הלך רוח שגרם לה, אוקיי? אז כשאני רוצה לשנות מציאות, אני לא חושבת את המציאות הקיימת, אלא אני חושבת את המציאות הרצויה, לא כי אני מתעלמת מהמציאות הקיימת, אלא כי אני רוצה מציאות אחרת, והמוח שלנו הוא לא מבדיל בין דמיון לבין מציאות, הוא עד כדי כך מדהים, הוא לא מבדיל בין מציאות לבין דמיון, וזה אומר שכל מה שאני אדמיין ברגש, כאילו קיים במציאות באמת, המוח שלי בעצם יחשוב שקיים באמת, ויתחיל למשוך אליי, כי זה תדר, אתם זוכרים תדר, ודומה מושך דומה ורגש מושך רגש, אז שאני אדמיין את הדברים שאני רוצה, והמוח שלי יהדהד את התדר הזה החוצה, אז לאט לאט נסיבות יימשכו מבחוץ, כדי להגשים את המציאות הזו שדמיינתי. זה עד כדי כך המוח שלנו והעוצמה שלו, ובכלל אנחנו. אז תתחברו לעצמכם, אני מאחלת לכם למצוא את השלום בתוככם, ושבעזרת השם נראה במהרה את השלום הזה גם בחוץ. ובריאות, הרבה בריאות והרבה שמחה והרבה אהבה, ותודה, תודה, תודה על הזמן שנתתם לי. וואו. תודה לך, היה מהמם. תודה מיכל, היה ממש מהמם. תודה, תודה. אם יש לכם שאלות, אז בשמחה, תרגישו חופשי. האמת שלי יש שאלה, כתבתי לעצמי כמה שאלות. אחד, כתבת לגבי לאכול, לגבי האוכל, לאכול רק סוג אחד של אוכל. מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו אוכלים, אז קודם כל זה לא חובה. יש כאלה שזה לא משפיע עליהם, וזה בסדר להם שאם הם אוכלים פחמימות וחלבונים ביחד, אז הם ירגישו את ההרגשה של הכיף הזה, אבל הם ידעו לא לאכול יותר מדי. אבל רצוי, אם אוכלים לאכול חלבונים בנפרד עם ירקות, ופחמימות בנפרד עם ירקות. עכשיו, פחמימות בעיקר, שגם זה משהו שלא ציינתי, אבל אני חייבת לומר את הנושא של הסוכר, אוקיי? דיברנו על סוכר. כשאנחנו אוכלים פחמימות, אז בעצם זה עושה פיק של סוכר בגוף, וכדי להימנע מהפיק סוכר הזה, חשוב לנו לאכול את זה תמיד עם ירקות, כדי בעצם שהעיכול יהיה יותר איטי, כי אנחנו לא רוצים שיהיו פיקים חדים של סוכר בדם, כי זה יכול קודם כל לגרום לעמידות לאינסולין לאורך זמן, מעבר לזה, כשאנחנו אוכלים סוכר, הרבה סוכר, הוא גורם לחמצון של כולסטרול בגוף ולשקיעת כולסטרול בעורקים,
אוקיי? זה גם למה אנחנו רוצים להימנע ממזונות מעובדים ומתועשים, כי יש בהם הרבה סוכר, והסוכר גורם להרבה תהליכי חמצון בגוף שלנו, אוקיי? אז אם זה הכולסטרול שהוא גורם לו להתחמצן ולשקוע בעורקים, ואם זה בעצם אפילו להחליש את העצמות שלנו, הוא גורם לחיבורים בין העצמות, לקשרים של החלבונים בין העצמות להיות חלשים יותר, אז זה מחליש לנו את העצמות, זה שאנחנו אוכלים הרבה סוכר, הוא הופך לטריגליצרידים בדם, זה שומנים בדם שאנחנו לא רוצים, ושזה עלול לגרום גם כן לאורך זמן לעמידות לאינסולין. אז מכל הטעמים האלה, ותודה ששאלת את זה, כי באמת לא ציינתי את זה, מהטעמים האלה אנחנו נרצה להפחית את המזונות המעובדים והמתועשים שעשירים בשמן, שזה אומגה 6 אמרנו, ובסוכר, שהוא באמת לא עושה דברים לא בריאים לגוף. אגב, תחליפים לסוכר בריאים, זה דבש, זה תמרים, אלה התחליפים שהם יותר בריאים בעצם לגוף שלנו, יש בהם גם סיבים תזונתיים. אז כן, יש גם להפריד מזונות, זה גם אנחנו נהיה שבעים לאורך זמן יותר. אוקיי, תודה. וכשאמרת מרווח בין ארוחות, מה זה אומר? כמה זמן? לוקח לפחות 4 שעות לאוכל להתעכל במערכת עיכול שלנו, אז 4-5 שעות אפילו כדאי להגיע לרעב, כדאי להגיע ממש, להתחיל ללמד את עצמנו, להגיע לתחושת רעב טבעית, אוקיי? ולא חייב מיד, לאט להתרגל. אפשר גם כן לאכול בין הארוחות, אם זה עדיין קצת צריך להתרגל לזה, וזה לא פשוט, לשתות כוס מרק, קפה, תמר, קצת אגוזים שקדים, זה בסדר, אוקיי? משהו קליל, אבל משהו ממש קטן וקליל, כי שוב המטרה שלנו זה לא להתיש את מערכת העיכול שלנו. ומה עם פרי בין הארוחות? זה אפשר? זה בסדר? אפשר פרי אחד בין הארוחות, בכלל פירות שתדעו אם אוכלים, כדאי לאכול על קיבה ריקה, כי פירות מתעכלים מאוד מהר, לוקח להם 20 דקות, גג שעה הם כבר לא במערכת העיכול שלנו, לכן יש טעם לא לאכול פירות אחרי האוכל, כי אז הם נתקעים, כי לאוכל לוקח 3-4 שעות להתעכל. אז אם אנחנו אוכלים, אנחנו נרצה לאכול פירות לפני הארוחה, לחכות ככה את החצי שעה, ואז לאכול את הארוחה עצמה. זה בניגוד לאחרים, כשאת הולכת, בסוף הזה פירות. אמא, יש לכם שאלות? יש לי שאלה בקשר לשינה. כן. אני ישנה אולי בין 4-5 שעות, אבל לסירוגין, מתעוררת ישנה. מה עושים? אז אני ממליצה לך קודם כל מסכים, פחות מסכים לפני השינה, לפחות שעה לפני השינה, לא לסגור את המסכים, לא לראות טלוויזיה, טלפון, לא לשתות קפה לפני השינה, לפחות מ6 בערב, ככה לא לשתות קופאין, וגם לתרגל נשימות צרעפתיות, אוקיי? הנשימות צרעפתיות שדיברנו עליהן בהתחלה, כן. תתרגלי לפני השינה, זה יעזור לשינה עמוקה וטובה יותר, בכלל שמשנים קצת את התזונה, אני גם לא הייתי שינה חזקה, ומהרגע ששיניתי את התזונה והתחלתי לתרגל מדיטציות, אוקיי? אז באמת השינה השתפרה בצורה מאוד משמעותית. תודה. בשמחה. אם כבר הזכרתי קופאין, אז קופאין הוא אנטי-נוטריאנט, זה אומר שבעצם הוא מפריע לספיגה של ויטמינים ומינרלים בגוף, לכן לא כדאי לאכול שוקולד אחרי הארוחה, כי זה עלול לנטרל את הוויטמינים והמינרלים שאכלנו, אז גם קפה אחרי הארוחה וגם שוקולד אחרי הארוחה לא מומלץ, בסדר? תנסו לרווח את זה, כדי שבעצם זה לא יפריע לספיגת הוויטמינים והמינרלים, כי זה מה שאנחנו רוצים, זה מה שחשוב לנו בעצם. ראיתי שאלות בצ'אט. סליחה, טוב, לא חשוב. בבקשה, כן. רציתי לשאול על צמחי מרפא. הרבה אנשים לא יודעים שיש גם צמחי מרפא שהם יכולים לרפות את הבן אדם. נכון. אז אולי תעשי הרצאה רק על צמחי מרפא, על כל מה שאת אמרת לי, עצי זית וכל הדברים האלה. נכון, באמת מה שלימדתי את אמא זה, למשל אם יש לחץ דם, אז אנחנו יכולים לעשות חליטת עלי זית, ובעצם לשתות את החליטה הזאת, וזה עוזר לאזן את לחץ הדם. יש גם הרבה מאכלים, כמו למשל זירי כוסברה, שבריאים לכולסטרול גבוה, או גם יש כל מיני בעצם, יש כל מיני
סיבי באמת עשבים כאלה שאנחנו יכולים לאכול, שיכולים גם לאזן סוכר בגוף, גם לאזן את הכולסטרול, גם לחץ דם, אגב גם נשימות שרפתיות טובות ללחץ דם. אז בסדר, כן אמא, אין בעיה, אני יכולה להכין משהו כזה, תודה, רעיון יפה, רעיון טוב. לגבי הריון, אני חייבת להחריג את נושא ההיריון, אוקיי, אנחנו לא עושים שינויים, מאוד חשוב, לא לעשות שינויים דרסטיים של תזונה, של הרגלי אכילה בזמן ההיריון. ההיריון זה זמן מאוד מאוד חשוב לאמא ולעובר, בעצם לבנות את העצמות של התינוק, לאכול הרבה חלבונים, לאכול תזונה כמובן כמה שיותר בריאה, אבל לא לעשות שינויים, בסדר? כי הגוף, למשל אם הגוף רגיל לאכול בשר וחלב, ומשם הוא סופג את הוויטמינים שלו והמינרלים שלו, אנחנו לא נהפוך להיות צמחונים או טבעוניים בזמן הריון, כי לוקח זמן לגוף להתרגל לספוג ויטמינים ומינרלים ממזונות צמחיים, אוקיי? אז לגבי הריון, כמובן לאכול, אם רעבים, החוקים הם טיפה, הכללים הם טיפה שונים בנושא, שוב, זה עדיין בסדר לחזור קצת לרעב, לא להרעיב את עצמנו, גם ברגיל, שאנחנו לא בהיריון, שאנחנו מרעיבים את עצמנו, אנחנו עלולים לגרום לעצמנו לאכול יותר, ולגוף לצבור שומן, כי הוא יחשוש שיש רעב בעולם. אוקיי? מיכל, ישר כוח, תודה רבה. תודה על הזמן שלכם שהקשתם. אני חייבת להגיד לכם, לגבי סוגי האוכל, התאומה של מעיין כל הזמן אומרת לי, אמא, רק סוג אחד של אוכל, זה יותר טעים, זה יותר מעניין, זה יותר, זה צודק, אז זה גם בריאות וגם טעים. הרמב"ם לגמרי תומך בה, מהממת, נכון, ככה. הגוף יעכל את האוכל בצורה הרבה הרבה יותר יעילה, זה מה שאנחנו רוצים בעצם. נכון, כשיש הרבה אז לא יודעים מה לקחת ומה לשים. נכון. נכון, צודקת, וגם אוכלים יותר באמת. לשנות הרגלים האמת. לאט לאט אבל, באמת לאט לאט, לא לדרוש מעצמנו יותר מדי. חבר'ה, החמלה הזאת כלפי עצמנו והקבלה של עצמנו כמו שאנחנו היא חשובה. אנחנו בסדר כמו שאנחנו, ואנחנו כל יום לומדים יותר, מתקדמים יותר, מתפתחים, צומחים, הכל טוב, באנו לפה להיות שמחים, להיות בריאים, לחיות בשמחה, ליצור מציאות נהדרת ונפלאה, אז יש לנו את היכולת לעשות את זה, אנחנו עושות את זה עם מעיין כל בוקר, עם מעיין כל בוקר, עם התודות ועם החזון, אז תודה למעיין, מעיין תודה בכלל על המרחב, תודה רבה בכלל. מיכל, יש לי שאלה, מיכל, האם זה מוקלט? אם זה מוקלט, אם תוכלי בבקשה לשלוח לנו? כן, זה מוקלט, אנחנו נשלח. ואני אעביר את זה לבעלי. שהשם יברך את כולכם. אמן, אמן, תודה רבה. אמן, אמן, תודה רבה. תודה רבה. שבת שלום, בריאות לכולם. וכל דבר שאתם צריכים, אני פה בשמחה, תרגישו חופשי. אני רק רוצה להגיד לך, מיכל, כל ההרצאה שלך, אני הולכת בבית הליכה מהירה. אמרתי שאני אתחיל, כן. כל ההרצאה. כן, כל הכבוד. כן, ממש. אלופה. כל הכבוד. יופי, תודה רבה. שבת שלום, תודה רבה. תודה רבה. מיכי, תודה על הידע. אמן. שבת שלום. כל טוב, תודה רבה. כל טוב. ביי.